למרות המצב הקשה אשר עם ישראל נמצא בו, קם לו ארגון בחגבי הסלע עם מבצע מדהים, קדושים תהיו, לחזק את הקדושה בעם ישראל, ועל ידי זה ממילא התבטלו כל מיני גזרות קשות, והם מתוקים לעם ישראל בכל מיני עניינים ברוחניות ובגשמיות. זה ארגון שמזכה את הרבים, מפיץ סרטונים ושיעורים בעריכה מאוד מאוד גבוהה, ועל ידי זה מעורר את עם ישראל, מגיע לכל שכבות בעם ישראל. מי שייתן יד בהפצה יבורך מן השמיים ויהיה לו חלק במבצע הקדוש הזה. 248 איברים יש בגוף האדם, ובכל זאת הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו שניתן לו שני איברים. מה הם שני האיברים האלה ולמה דווקא אותם הוא מבקש? הקדוש ברוך הוא אומר, תנה בני לבך לי, עיניך דרכי תיצור נא. הקדוש ברוך הוא מבקש שניתן לו את העיניים ואת הלב, מכל האיברים שיש בגוף האדם, עיניים ולב. אם אתה נותן לי את שתי האיברים האלו, אתה שייך לי, אני יודע שאתה שלי, אתה שמור ומוגן. למה דווקא את שתי האיברים האלה? אומרים חז"ל, העיניים והלב הם שני הסרסורים של העבירה. עין רואה, לב חומד וכלי המעשה גומרים. אדם רואה בעיניים שלו, מכניס פנימה, הלב חושב על מה שראה, מערער בדבר, וזה גורם לו אחר כך חשק לעשות את זה. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, בני, תן לי את הלב שלך, תן לי את העיניים שלך, אתה תהיה מוגן ושמור. טוב, עכשיו למעשה איך עושים את זה? אם אני רוצה לתת לבורא עולם את הלב שלי, את העיניים שלי, איך אני עושה את זה? אנחנו נלמד מדוד המלך. דוד המלך עליו השלום היה אדם קדוש מאוד, והרג את היצר הרע שלו, כמו שכתוב, ליבי חלל בקרבי, הרג את היצר הרע. איך הוא עשה את זה? בתפילה. ואני תפילה. עשה תפילות על העיניים של ריבונו של עולם, עיניי תמיד אל השם, אני נותן לך את העיניים שלי. אעבר עיניים מראות שווא, שאני לא אראה דברים הטובים. תגן עליי, תשמור את הלב, את המחשבות, את הראייה שלי, תשמור את כל החושים שלי. מה שתפילה פועלת, שום דבר בעולם לא פועל. אדם יכול ללמוד ולהכניס הרבה ידע, ללמוד על חומרת האיסור, בכל מיני איסורים, בכל מיני חטאים, בפרט בענייני קדושה וצניעות. אך שזה מגיע לביצוע, זה מאוד מאוד קשה. להוריד את הדברים ללב, להפנים ולקיים, מאוד קשה. העצה שלנו זה התפילה. יהיה רצון שנזכה לגאולה ברחמים. והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך. התורה והמצוות, הניסים והנפלאות.